אותם כאן יחד איתך. תודה רבה לך שבאת אלינו. עכשיו, שנה למבצע צוק איתן, ועדת הכספים מחליטה היום לקדם הצעת חוק שתאפשר לבעלי עסקים לדחות תשלומים שהם חייבים לרשות המיסים עד שיקבלו את מלוא הפיצויים שהם זכאים להם. זה בעקבות נזקי המלחמה. שנה אחרי יש בעלי עסקים שעדיין לא הצליחו להתאושש, ודקלה אבוטבול היא יושבת ראש התאגדות העסקים הקטנים בישראל. דקלה, שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב. אנחנו אומרים קטנים, אבל 90% מהמגזר העסקי בישראל, זה הנתון. נכון, 90% מהמגזר העסקי. זה מה שנקרא מנוע הצמיחה של המשק, ועדיין הוא לא זוכה לטיפול הראוי. עדיין לא מקבל מה שמגיע לו, ובטח לא את היחס שרלוונטי לגביו. דקלה, בוא נצא לסיפור הזה מתוך החוויה האישית שלך כבעלת עסק בדרום. איפה את שנה אחרי? תראה, אני אקח את העסק האישי שלי ואני אספר בדיוק מה היה שם, אבל אני רוצה לקחת אותו כמקרה פרטי שמשקף את המקרה הכללי. אם אנחנו מסתכלים רגע ב5 שנים האחרונות מה קורה למגזר הזה, אז אפשר לראות מין תופעה מאוד מאוד מדאיגה, אוקיי? מצד אחד עלויות מעביד עלו מאוד, שזה בסדר. מצד שני גם עלויות המס עלו, מע"מ וכולי. ארנונה עולה, לא מזמן טיפלנו בהמון בעלי עסקים באשקלון שהעלו להם את הארנונה במסגרת ההתאגדות. מצד שלישי אנחנו רואים שכל הנושא של יוקר המחיה ושחיקת מחירים גם כן יורד. זאת אומרת, נוצר מין מצב כזה שהעלויות עלו, המחירים נשחקו, העסקים בפועל, וזה אפשר לראות בכל העסקים במדינת ישראל, בכל העסקים הקטנים, יש מין דלטה כזו שכבר לא מאפשרת לחיות, אוקיי? אוקיי. עכשיו, הדלטה הזאת היא למעשה מה שהיא מייצרת זה גלגול כספי כל הזמן. זאת אומרת שהרבה מאוד בעלי עסקים לא באמת מרוויחים, הם כל הזמן מתגלגלים כספית. אז באה היום ועדת הכספים ומעלה את אותה הצעה, שצריך לומר, היא עדיין לא ממש מגובשת, אבל זו הצעה שביקשתי עוד זו הצעה שבהחלט עולה, שנחזור שוב, היא בעצם אומרת שאותם תשלומים לרשות המיסים יידחו עד לאחר קבלת הפיצוי בפועל. זה משהו שבאמת אנחנו יודעים שאנחנו נדרשים מה לעשות למבצעים צבאיים מעת לעת והמשמעויות הכלכליות שלהם. זה משהו שיכול באמת להועיל לעסקים? זה בדיוק הנקודה, זה בדיוק מה שאני אומרת. נוצר מצב שהעסקים כל הזמן מתגלגלים, ואז מגיע מצב כמו צוק איתן, שלמעשה מאפשר אפס הכנסה, ואז פתאום מתחילה קריסה. אוקיי? זה לא שהקריסה הזאת הייתה מה שנקרא הפתעה מאוד מאוד גדולה, כן? הקריסה הזאת הייתה ברורה. העסקים יציבים לצורך העניין, כמו העסק שלי, יכלו לאפשר לעצמם לקחת הלוואה ולעבור את החודשיים האלה בשלום. עסקים שהגיעו לצוק איתן, או שמגיעים לכל מצב שפתאום יש אפס הכנסה למשך חודש או חודשיים, מגיעים למצב שאין להם אפשרות לקבל הלוואה ולא יודעים לעבור את זה. עכשיו בואו ניקח את המקרה הפרטי שלי ונשליך לגביו הלאה. המקרה הפרטי שלי לצורך העניין, הגשנו באמת בקשה לפיצויים, קיבלנו, אי אפשר לומר, קיבלנו מקדמה של 50% על מה שהגשנו, בלי שום שיח, בלי שום ויכוח. קיבלנו את הכסף אחרי 45 יום, 60 יום, שזה היה מאוד מאוד יפה. ואז, הפלא ופלא, נוצר מצב שהגענו לדיון, ואמרו לנו, כל מה המקדמה שקיבלתם זה מה שאתם זכאים לה. בסדר? לצורך העניין, המקדמה הייתה בגובה, באופן מקרי לחלוטין, בגובה המשכורות ששילמנו. זאת אומרת, העובדים שלי ישבו בבית, העסק שלי היה סגור בצו פיקוד העורף 60 יום, לא יכלתי לקיים שום פעילות. העובדים שלי ישבו בבית וקיבלו פיצויים. אני כמובן לא רלוונטית, אין לי משפחה, כמובן שהשכר שלי לא בפנים, וכמובן שזה שסיכנתי את עצמי והגעתי לעסק יום זה בכלל לא רלוונטי, אבל בסדר. בשורה התחתונה העובדים פוצו, אנחנו לא. הגענו לדיון, שאלנו מה? המחזור הוא פי 2, ההכנסה, כלומר היא פי 2, אתם מחזירים לנו רק את המשכורות, כמובן שלא נסכים לזה. כמה עסקים, דקלה, ואנחנו שנה אחרי צוק איתן, עדיין מצויים בקשיים על פי הנתונים שבידיכם בעקבות מהלחימה הזו? המון, צריך לקחת בחשבון שגם כל המגזר העסקי השתנה מהותית. היום לצורך העניין, עצמאי זה יכול להיות מישהו בן 50, שמנסה איכשהו לחזור למעגל העבודה. אז הוא פתח תיק עצמאי, כי כשכיר הוא לא מצא. כן. אוקיי? עכשיו, הפיצויים לא נתנו שום פתרון לעסק חדש. זאת אומרת, שנה ראשונה לפעילות שלו, במקרה הוא גם פתח עסק, זהו, הוא לא קיבל פיצוי. העמותה לצורך העניין טיפלה באנשים ונתנו אשכרה כסף כדי לתמוך בעסקים, שהגיעו למצב שאין להם איך לשרוד את ה-60 יום מלחמה הזאת. עכשיו, צריך להבין שבכנסת לא יושב אדם שניהל עסק, לדעתי. זאת אומרת, אין שם נציגות שבאמת מבינה מה זה עסק, אין שם נציגות שבאמת מבינה
כמה שינויים חלו במבנה העצמאים במדינת ישראל. זה לא מה שהיה פעם. פעם עצמאי היה איזה טייקון עם ג'יפ שחור. מה גם שכל הדברים האלה, אחרי 3-4 מבצעים כאלה בדרום ששיתקו את העסקים שם, אולי כבר היו צריכים להיות בידיכם ובידינו כמובן. דקלה, אני רוצה להביא לסיכום הדיון הזה את התגובה של רשות המיסים, והם אומרים שהרוב המוחלט של התביעות טופל, וקרן הפיצויים שילמה בעבור שיקום הנזקים הישירים. כמעט כל התביעות בעבור נזקים עקיפים שולמו. 9% מהתביעות שנותרו נמצאות בשלבי טיפול מתקדמים, ומקדמות הועברו לבעלי עסקים. ואשר למקרה שלך, אומרים שם שהתביעה לפיצויים של המכללה שלך הוגשה בנובמבר 2014, ובהתאם לקבוע בתקנות הועברה להם לאחר כחודש מקדמה, כפי שציינת, ולאחר משא ומתן. לגבי יתרת הפיצויים נחתם הסכם, ובחודש שעבר, בחודש מאי אנחנו מדברים, יתרת הפיצויים המסוכמת הועברה, ככה תגובה של רשות המיסים. דקלה, אני רוצה להודות לך שבאת אלינו. תודה רבה לך. תודה לך. עכשיו השאלה